אז איך את מתמודדת עם הביקורות? אתה יודע, יש ביקורות יותר טובות, יש ביקורות פחות טובות. וזה כאילו בסדר, ככה זה בכל דבר, אז אני לוקח את זה למקום חיובי. כן, אבל איך זה להיות נועה קירל? מה זאת אומרת? כאילו, מה נעים השאלות? ציפיתי ליותר מפרוגי, אתה יודע. לא נעים, קצת שאת מזלזלת, כאילו, אתה נראה לך קל להיות בפרוגי? האמת שכן. כאילו, אתה יודע, לשאול שאלות וזה, זה לא כל כך קשה. ביום אחד תביני מה זה. מה יום אחד? בוא, עכשיו, אני מראה לך. לא, אין סיכוי. עכשיו אני מראה לך, עכשיו. תביא את המיקרופון. תביא את המיקרופון, אבל. תביא את המיקרופון, אני אמרתי. מה? מה זה? מה זה? מה קורה לי? אין בעיה, אנחנו נגיע לרעיין שם. שנייה רגע, המכנסון לא נוח לי. סליחה, אני חייב לנתק, ביי. טוב, נו, נועה, אין ברירה. את חייבת להיות אני, ואני את. עד שיסדר. לא, אתה? משוגע. חצי. משה, מה קורה? אנחנו צריכים לך באתר הסופה, יש מלא כתבות. אני בא.